ואז אני פשוט נתקע. עכשיו, אני יודע שאני חייב להתחיל את המשימה, ואני פשוט לא עושה אותה. זה מתסכל אותי ברמות. אני לא מבין מה אתה רוצה ממני. אני עושה כל מה שצריך, וזה עדיין לא טוב לך. מה אתה רוצה ממני? מה זה? זאת המדליה הראשונה שקיבלתי, שהשתתפתי עם דניאל בתחרות. אתה זוכר? שהיינו קטנים. אני זוכר איך התרגשנו, איך חיכינו לזה כל הזמן, איך הודעת אותנו בקו סיום. אתה זוכר מה הבטחת לי אם הייתי משלים את המרוץ הזה? עכשיו טוב, אני שואל אותי מה אני רוצה לפני שאתה חותם הבא? כי זה היה כאילו הגעת להחלטה יפה מאוד בעצמך ושכחת שאני זה שתק לקריות איתה. אתה יודע מה? אולי אני לא אלך לקרבי, אולי אני אעשה משהו אחר, אולי אני אהיה מורה או גרפיקאי או מציל צבאי. בולשיט, אתה אפילו לא יודע לשחות. ואם אני לא אעשה צבא? אם אני אעשה, בכלל אני לא אעשה צבא, אם אני אעשה משהו אחר, מה אז? מה אז אבא? בשביל מה האבות שלנו לחמו בצבא? בשביל שיהיה לנו בית? בשביל למצוא אהבה? זה מה שכל אבא מחורבן עושה עם הבן שלו, מה שאני עשיתי עם אחיך. למה אתה לא יכול להיות יותר כמוהו? דניאל כבר לא פה אבא! הוא לא פה!